מה הסוהר הקדוש אומר על מי שמוציא זרע לבטלה, מי שבא לשת איש, מי שנחשב בעבירות כאלו חמורות? רבי שמעון אומר בסוהר הקדוש, שאדם שפוגע בברית הקודש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, יותר גרוע ממי שרוצח בני אדם למוות. למה? אומר רבי שמעון בזוהר הקדוש, שמי שרוצח בן אדם, הוא הורג בן אדם. מי שמשחית זרע לבטלה, אומר הזוהר הקדוש, את מי הוא הורג? את הבנים שלו, את הילדים שלו. כשאתה מוציא זרע לבטלה, אתה מושך נשמות מלמעלה. הנשמה הזאת, במקום להיכנס בנקבה, באשתך, במצווה, ביתר, אין לה איפה ללכת. לאישה לא נכנסה, למעלה לא חוזרת. איפה היא תלויה? באוויר, בין השמיים לבין הארץ. מה קורה? הנשמה הזאת היא בצער גדול. למה? למה ככה הורדת אותי למטה? למה ככה השארת אותי תלויה בין השמיים לבין הארץ? מה עושה את הנשמה? הוא חזר בתשובה, תעזבי אותו. מה זה חזר בתשובה? ומה איתי? מה, השאיר אותי ככה עם הסתרה האחרה? מה היא עושה? היא באה אליו, עושה לו מחשבות רעות, נכנסת בו רוח, כמו שהגמרא אומרת. אמר רבי שמעון בן לקיש, אין אדם עובר עבירה אלא אם כן נכנסה ברוח, שטות. מי זה הרוח הזאת של הזרע לבטלה שהוא חטא? הם אומרים לו, בוא תרגיש מה אנחנו מרגישים עכשיו. תראה, השארת אותנו בין השמיים לבין הארץ, בטומאה, בסתרה אחרה. אז הנשמות האלה שהוא פגע בברית, מה הם עושים? נכנסים בבן אדם ומכשילים אותו בפגם הברית. למה? כדי שירגיש את הצער שהם מרגישים שהוא פגע בברית. דבר החמור ביותר שהגמרא אומרת בירובין, העתיד לבוא אברהם אבינו יושב בפתחה של גיהנום, כל מי שעשה ברית מילה, אברהם הוציא אותו מאיפה? מגיהנום לאן? לגן עדן, חוץ מבן אדם אחד. מי זה אומר את הגמרא? מי שבא לגויה ולא עשה תשובה, אברהם אבינו לא מזהה אותו שהוא יהודי. אברהם אבינו לא מכיר בן אדם ששכב עם גויה, הוא לא מכיר שהוא יהודי. מה הפירוש חגור חרבך על ירך גיבור? שואל הזוהר הקדוש, אם אדם יש לו חרב על הירך, זה נקרא באדם גיבור? אומר הזוהר הקדוש, אדם שלוחם מלחמתה של תורה שמקיים את מה שהוא לומד בתורה, זה גיבור. אז איך הפסוק אומר שמי ששם חרב על הירך, זה נקרא גיבור? אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי שרוצה לשמור את ברית הקודש, יצר הרע בא להתקיף אותו, מה יעשה? תגיד ליצר הרע, יש חרב נוקמת נקם ברית. כל מי שפוגם בברית הקודש, יבוא היום שלו שהיצר הרע מה יעשה? ישלח את החרב נוקמת נקם ברית, והיא תתנקם בו. תעשה לו צרות, עניות, תאונות דרכים, מחלות, בלגנים. יש חרב שממונעת על מי שפוגם בברית הקודש. אדם שרוצה לשמור על ברית הקודש, אומר הזוהר הקדוש, חייב לדבר עם היצר הרע בשפה שלו. אין פה משחקים. חגור חרבך על ירך. אדם שפוגעים בברית הקודש, כל הצרות והאיסורים באים עליו. דבר עם היצר הרע בשפה שלו. תגיד לי, מה אתה נורמלי? מה נפגום? בשביל שיהיה לי חיים קשים? פרנסה קשה? שלום בית? זיווג? מה? כל הצרות, חיים שלי, מאיפה כבר? בפגם הברית. למה נפגום בברית הקודש? ואז כשאדם מדבר עם היצר הרע בשפה שלו, רבותיי, אז יצר הרע ישתחרר ממנו. היום ברוך השם שעה טובה ומוצלחת, הגענו לשיעור בעיר אופקים, שזה קודם כל מגיע כפיים לעידן יהודה על המסירות נפש של הערב הזה. בזכות, זה לא פשוט לארגן שיעור על שמירת הברית, זה לא פשוט, תדע לך, לארגן שיעור על הדבר שהכי חשוב ביהדות של עם ישראל, זה לא דבר פשוט. אז בעזרת השם, בזכות זה הקדוש ברוך הוא יזכה אותך לתיקון הברית, פרנסה בשפע, רפואה שלמה, תזכה בעזרת השם יתברך להקים בית כשר בדרך ישראל סבא, דרך של הבבא סאלי. בסוף השיעור יש פה את הספר החדש שאתם רואים, הנה גם בשידור חי, תסתכלו, מי שלא הגיע הפסיד. בסוף השיעור בעזרת השם, זה ספר שארבע שנים אנחנו עובדים עליו בסייעתא דשמיא, כל מי שיהיה פה בעזרת השם, אנחנו נעשה איתו עסקה, הוא יקבל שמירת הברית, יקבל ספר.
אז בסוף השיעור יש פה את הספר הזה, זה כל הזוהר הקדוש של שמירת הברית וראשונים, אחרונים, זה ספר מאוד חשוב שכל אחד בעזרת השם יהיה לו את זה, כדי שבעזרת השם יתחזק. איך הגיע לפה כי תצא למלחמה? ספר, מי הביא את החבילה הזאת, אתה? אשריך, לא הבנתי. טוב. טוב, רבותיי, היום השיעור מאוד מאוד חשוב, אחרי שלא עשינו פה הרצאה בארץ הרבה הרבה זמן, נכון? כמעט כמה חודשים טובים. היינו בצרות הברית, ומה שקורה בצרות הברית, זה פשוט צרות הברית, ממש. אם אתה מוריד מהמילה ארצות, את המילה א', שזה אלופו של עולם, מה נשאר לך? צרות הברית, ממש. המצב שם על הפנים, המצב שם קשה, אחוזי ההתבוללות גבוהים ביותר. דיבר איתי בן אדם צדיק מדרום קרוליינה, שבוע שעבר, פיקוח נפש. כמה פעמים הוא כתב לנו הודעות. מה קרה? מישהו מהמשפחה שלו עם גויה צריך להציל אותו, זה משהו לא יאומן כי יסופר. תבוא לפה, תעשו פה, תחזקו פה. תמיד כשאני טס לחול, אז אנשים בארץ אומרים, מה יש לך לעשות בחוץ לארץ? תעשה פה שיעורי תורה בארץ. תראה, ברוך השם, מגיעים אנשים, מתחזקים. מה שם תלך לארץ ניכר בין מיליוני גויים? אז תמיד אני אומר דבר, שזה דבר אמיתי. מה ההבדל בין הנפילה של ארץ ישראל לחוץ לארץ? ההבדל הוא אחד. בארץ נופלים, בחוץ לארץ מתרסקים. זה ההבדל. בארץ בן אדם יכול ליפול באיסור זרע לבטלה, בבחורה, ב... לא יודע מה. פעם בכמה זמן הוא הולך לאיזה מכון לגיהנם שם בתל אביב, לא יודע מה. נופל. אבל בחוץ לארץ לא נופלים, מתרסקים. למה? כי הכמויות של הגויים והגויות שם, השם מרחם. זה מיליונים של גויים וגויות שנמצאים שם. אז הנפילה שבן אדם נופל בחוץ לארץ, לרוב מה הוא נופל? עם מה? עם גויה. ממילא הוא מגיע להתבוללות, ממילא הוא מביא ממנה ילדים, והשם מרחם ישמור ויציל. איך זה מגיע, רבותיי? על ידי שבן אדם חי בארץ נכר. אז ברוך השם, בארץ כבר 7 שנים הארגון פועל בלי סוף. הרצאות מהצפון עד לדרום. הוצאנו השתבח שמו מעל 250,000 ספרים. 250,000 ספרים השתבח שמו בכל הארץ. ספרים, דיסקים. ברוך השם, בארץ השתבח שמו, זה עובד כמו שצריך. אבל בחוץ לארץ, מסכנים אנשים, מה יעשו שם בחוץ לארץ? מי ידבר איתם? מי יגיד להם? מי יסביר להם? אנשים לא יודעים, אנשים נתמעים, ואז יש התבוללות. הנה, התקשר אליי מישהו לפני יומיים, חשבתי שהוא עומד לקבל את כיף לב. מישהו בראש העין, הוא ראה איזה אלון, מה כתוב באלון? מה הסטטיסטיקה של אחוזי ההתבוללות שיש בכל העולם? אז אמרתי לו, נו, מה האחוזים? אז הוא אומר, תשמע טוב. אמרתי לו, תירגע, תיקח אוויר. לא, תשמע טוב, מה אני אומר לך? הוא פשוט התחיל לתקוף אותי. אמרתי לו, תשמע, אני שומע את זה 7 שנים. לא, הרב, אתה חייב לשמוע. באוסטרליה 30% התבוללות. באפריקה 25%. בצרפת יש לך 400,000 איש, יש לך שם 45%. הוא מתחיל להקריא לי בכל העולם כמה אחוזי התבוללות יש, רבותיי. אז לפני 70 שנה היה השואה, אבל זה שואה של גופות. היום איזה שואה יש? השואה השקטה. השואה של הנשמות. לא צריך הרבה. מה שעושים השם מרחם, הגויים, הקליפות שם, שמובא בכתבי הארי, שכל אותם גויות, רבנו הארי אומר שזה שדות. אותם שדות, מה התפקיד שלהם? לקבל חיות מהיהודים. למה? רבנו הארי מסביר שהגויים זה נקרא חצר מוות. הגויים זה מתים. היהודים, עם ישראל, השתבח שמו, כמו שאנחנו שרים, עוד דווינו חי, עוד דווינו חי, נו, עוד דווינו, עוד דווינו חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עוד דווינו חי, עוד דווינו חי, עם ישראל זה, עם ישראל חי, השתבח שמו. איפה תלך בכל העולם? יש עם ישראל. רואים או את החמסה הזאתי, או את המגן דוד כמו בספר. אצל איפה שתרצה יש עם ישראל. למה? עם ישראל חי. הגויים, אומר רבנו הארי, הם מתים. מאיפה הגויים מקבלים חיות? כשגויים מחטיאים יהודים, אומר רבנו הארי, אז הם מקבלים חיים. אז הם מקבלים חיות. אבל הגויים עצמם הם מתים. אין להם חיות. אין להם...
כשתופסים יהודי ומחתיאים אותו, אומר רבנו ארי, אותם שדות, ברגע שהן מחתיאות את היהודי, אז מקבלים חיות ממנו. בגלל זה הן רוטפות דווקא אחרי יהודים. וזו הסיבה, רבותיי, שיש הרבה התבוללות בחוץ לארץ. או, היום קשורה בו נראה לי כמו אריה, כבר לא כמו כלב. בדיוק, היא חייבת לנוק ממנו, כמו שהגמרא אומרת על יוסף הצדיק, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות אימה. מה פירוש? אומרת הגמרא, לא שמע אליה לשכב אצלה בעולם הזה להיות אימה בעולם הבא. ופה אומרת הגמרא שאם יוסף הצדיק היה חוטא איתה, היא הייתה לוקחת אותו ישר לגיהנום. יוסף הצדיק. ורבנו ארי כותב בשער רוח הקודש דבר שמפחיד להגיד אותו, פחד פחדים. מפה אומר רבנו ארי, אנחנו למדנו שהבעל הגויה קשורה בו ככלב. מה זה קשורה בו ככלב? כל היום נתפסת עליו, לא עוזבת אותו. התקשר אליי מישהו מלוס אנג'לס, שחק טניס, 14 שנה הוא מאמן שם אנשים בטניס, יהודי. התקשר אליי, שלח לי הודעה באימייל, התקשרתי אליו אחרי 2 דקות, זה פיקוח נפש שם, הגויה זה לא פשוט. זה כמו מטען חבלה שעומד להתפוצץ. התקשרתי, דיברתי איתו, הרב נמאס לי ממנה. מה קרה? אמרתי, חשבתי, לא יודע מה עשתה לו. היא גונבת לי דברים מהבית ובורחת. כאילו עכשיו זה איזה גן שעשועים, גן אלישבע. מה עכשיו גונבת לך דברים? אמרתי, תגידי אם אתה רציני. לא, אני כבר לא יכול. אני עוזב אותה, אני לא הולך לניו יורק, בורח מלוס אנג'לס. אמרתי לו, תעזוב את הכל. עזב את האוטו, את הבית. אמר לי, אחרי זה נטפל בזה. ברח, כל עוד נפשו בו, ברח ממנה. למה? כי היא משבשת לו את הנשמה. רבנו ארי אומר, הבעל הגויה קשורה בו ככלב, מה הכוונה? שחוזר בגיגול של כלב, השם ירחם. אם אדם שוכב עם גויה ולא עושה תשובה, אומר ארי הקדוש, חוזר בגיגול של פינצ'ר, כלב, כן. חוזר בכלב. אומרים איזה כלב הולך ברחוב, אתה עוד לא נובח. אתה רואה, אמרתי לך, אל תשכב עם סבטלנה, למה אתה לא שם? למה לא שמעת? אתה מבין? השם ירח. עשיתי פעם הרצאה בצפת, ביד עזרא ושולמית שמה. אני זוכר כמו היום. חיכיתי שיסיימו לראות את הקליפ. פתאום אומר לי איזה מישהו מלמעלה, הוא קורא לי. הוא אומר לי, הרב, מה זה הכלב הזה שם? חצי שעה מסתובב סביב האוטו שלך. אמרתי לו, איזה כלב, אני רואה את הספר, מכין את השיעור. הוא אומר לי, תסתכל. חצי שעה הסתכלתי מלמעלה, אני רואה את הכלב, מסתובב סביב האוטו, עושה שם הקפות. אמרתי, לא רואה כלום, אני פותח את הדלת, פתאום הכלב בא. אמרתי, שמע ישראל, איפה הוא בא הכלב הזה? אמרתי לו, מה, חביבי, למה עשית את זה? לך תעלה למעלה. הוא עלה במדרגות. עלה להתחזק, תראה מה זה. השם ירחם, ישמור. רבותיי, מי שרוצה להתגבר על היצר הרע של גויה, יקנה דוגלי, יריח אותו טוב טוב. יריח אותו טוב טוב, כן. יריח, יסניף אותו ויחשוב כמה פעמים לפני שהוא הולך, השם ירחם לעשות את העבירה. כדאי לו לחשוב, למה זה? כן. טוב, רבותיי, היום בעזרת השם, אנחנו מתחילים את הסבב של ההרצאות בכל הארץ, של ימי השבבים. שיעור מאוד מאוד חשוב היום בעזרת השם יתברך, על הרבה הרבה שאלות שאנשים שואלים אותנו בכל האינטרנט, באימיילים, באפליקציה. יש כל כך הרבה שאלות, ברוך השם, עם ישראל מתחזק, חוזר בתשובה לאבא שבשמיים. כמו שאומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן מברסלב אומר, שיגיע היום שאנשים יחזרו בתשובה מתוך המיאוס של ההנאות והתאוות וכל הגועל נפש, כבר יצא להם אנשים מהאוזניים, מהעיניים, מהנחיריים, אנשים כבר יצא להם, כל הגשמיות תצא להם מהנשמה, עד שהנשמה שלהם תצעק, הוציאה ממסגר נפשי. ככה, זה יגיע הזמן, כמו שכתוב בנביא, כי לא ללחם יהיה הרעב, ולא למים יהיה עצמה, כי אם לדבר השם. אנשים מחפשים את האמת. אבל יש קונפליקט מאוד גדול, שאנשים שואלים שאלה מפורסמת, שזה רבותיי, מי שיש לו קצת שכל בראשו או בקודקודו, צריך לשאול את השאלה הזאת. הרי אנחנו יודעים, שהמצווה הכי חשובה בכל היהדות של עם ישראל זה הדבר הראשון שכל יהודי עושה בגיל 8 ימים. מה המצווה הראשונה שכל יהודי עושה בגיל 8 ימים? נו? ברית מילה. דיור הצדיק, השידור חי או מת? עובד? בדקתם? טוב, חשוב שזה יהיה חי ולא מת. תשאל את ליאב שזה עובד טוב, שלא יהיה בעיות. כן.
הרי המצווה הראשונה שכל יהודי עושה בגיל 8 ימים זה ברית מילה, נכון? זאת אומרת שהברית מילה זה הדבר הראשון שכל יהודי עושה בשביל להיקרא בשם יהודי. כך כותב הרמב״ם. כותב הרמב״ם הקדוש, לא נקרא יהודי אלא מי שעושה ברית מילה. הגויים נקראים בשם מה? נו, איך קוראים לגויים? ערלים. לא, מה? כי הם לא עושים ברית מילה. יש בעיה. מה הבעיה? 90% מהדור שלנו נופל בפגם הברית. כן? אתם שומעים רבותיי? תשמעו טוב. 90% מהדור שלנו נופל בפגם הברית. אנשים מכורים לתאווה של פגם הברית לא פחות ואפילו יותר מסמים ואלכוהול והימורים ומה שאתם לא רוצים. אנשים כותבים לנו מכתבים בפייסבוק, בהודעות, בכל שם, בכל מה שמתרחש, שהם נופלים 10 פעם בשבוע בפגם הברית. וכשאני אומר אנשים נופלים, אני מתכוון לכולם. היצר הרע, רבותיי, נכנס חזק ביותר בכל השכבות שיש, בכל המגזרים שיש. כמובן שאדם שהוא בן תורה אמיתי ולא מתרה לשם שמיים, אז כמו שכתוב, כל שירת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו קיימת. אדם שיש לו יראת שמיים אמיתית, הוא דבק בקדוש ברוך הוא, היראת שמיים שלו מצילה אותו. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה, תבלין. אלא מה? כשמדברים על נושא של שמירת הברית, זה נשמע מפחיד. למה זה נשמע מפחיד? אנשים אומרים, למה מדברים בכזה קיצוניות על שמירת הברית? מה זה קיצוניות? אתן לכם דוגמה פשוטה ביותר. הזוהר הקדוש אומר, תשמעו טוב, רבי שמעון כותב בזוהר הקדוש, כל מי שפוגם בברית הקודש, אין לו חלק באלוקי ישראל. הבן אדם יצא מהחלק של ישראל, ונהיה בסתרה אחרה. בן אדם שומע דבר כזה, מה הוא אומר? שמע ישראל. מה זאת אומרת אין לי חלק באלוקי ישראל? רבי שמעון אומר בזוהר, בפירוש, אדם שפוגם בברית הקודש, אין לו חלק באלוקי ישראל. עכשיו, זה דבר שקשה להביא, להכיל את זה בראש. מה זה אין לי חלק בברית ישראל? מה זאת אומרת? אני יהודי, עשיתי ברית מילה, שומר תורה, מצוות, מעשים טובים. מה זה אין לי חלק בברית ישראל? זה דבר מבהיל. קשה לשמוע את זה, נכון? אז אנשים שואלים, למה בעצם לדבר על שמירת הברית? אצל נשים, זה יותר קשה. למה? כי האישה בעצם, מה היא עושה האישה? מחטיאה את הרבים. הגבר חוטא. האישה מה היא עושה? מחטיאה. אז אנחנו נמצאים, רבותיי, בקונפליקט מאוד מאוד רציני. למה? מצד אחד, שמדברים על שמירת הברית, מה זה עושה? זה גורם להרתעה. זה גורם לאנשים לחשוב, רגע, אם ככה התורה אומרת על מי שפוגם בברית, אז מה עדיף לעשות? כבודו, מה עדיף לעשות לכאורה? אם זה מרתיע? לא לדבר. נכון? למה? כי אנחנו רוצים לקרב את עם ישראל. רוצים לחזור בתשובה לאבא שבשמיים. אז הקונפליקט הזה, לדבר או לא לדבר, הביא את הדור הזה למצב כזה, שב ואל תדבר, עדיף. אז מה נדבר בינתיים? בינתיים נדבר על דברים אחרים. למה כדאי לך לשמור שבת? כי תנ"ך. כי יש חיימה, יש חנה, יש חמין, יש חומוס, יש זה. למה כדאי לך זה? כל דבר, למה כדאי? כל דבר שאנחנו עושים ביהדות, למה כדאי? היום רוב הדור שלנו, זה הכל שכל. למה כדאי לך פה? בוא נסביר לך. יש לך פה אינטרס כזה, אז תעשה את זה. למה כדאי לך פה? כי כדאי. הכל בדור שלנו זה תן וכך. מה, יש לי אינטרס בזה? אני עושה. אין לי אינטרס? לא עושה. הכל זה שכל, מדע. כל דבר היום מסבירים לאנשים איך על פי השכל כדאי לך לעשות. זה טוב או לא? זה כדאי. כדאי, כל דבר כדאי. כן? אבל יש בעיה, רבותיי. הרי הקדוש ברוך הוא, שמו אמת. אני השם אלוקיכם, אמת. השם זה אמת. לפני ביאת המשיח, כתוב בליקוטי מוהר"ן, המשנה בעדויות אומרת, עתיד אליהו הנביא, לקרב את הרחוקים ולרחק את הקרובים. אתם מכירים את המשנה הזאת? המשנה אומרת שאליהו הנביא, לפני שיבוא המשיח, מי צריך לבוא לפני? אליהו הנביא, נכון? מה אליהו הנביא יעשה? הוא ירחק את הקרובים, אלו שהיו חושבים שהם קרובים לקדוש ברוך הוא,
חושבים שהם אנשים גדולים, חושבים שהם אנשים הכי קרובים לדת, ליהדות, ירחק אותם. ומה יעשה? יקרב את הרחוקים. אלו שחשבו שהם רחוקים מהקדוש ברוך הוא, רחוקים מהמעלה, מה יעשה אליהו הנביא? יקרב אותם. אז רבי נחמן ברסלב אומר שאפשר להגיד דבר כזה. עתיד אליהו הנביא לרחק את הקרובים. איזה אותיות יש מעל לפתף שהם קרובים? איזה אותיות? קוף, רש, שין. איזה מילה זה רבותיי? שקר. המילה שקר זה האותיות שהן קרובות. מה עתיד אליהו הנביא לעשות? לפני ביאת המשיח, לרחק את הקרובים. מי זה הקרובים האלו רבותיי? שקר. עתיד אליהו הנביא לרחק את השקר מן העולם. אליהו הנביא יבוא רבותיו, יגלה בעולם מי עם הקדוש ברוך הוא, מי עם הקדושה, מי עם השם באמת. ומה יעשה אליהו הנביא? יקרב את הרחוקים. איזה אותיות רחוקות יש בתורה? האות א', מ', פתף, אמת. אליהו הנביא יקרב את האמת. איך הוא יעשה את זה רבותיי? זה מה שאנחנו נמצאים בדור האחרון לפני ביאת המשיח. ידוע שפנחס הוא אליהו. פנחס קנאי על הברית. לכן תמיד אליהו הנביא מה הוא עושה? מקנא להשם. קנו קינאתי להשם צבקות. אליהו הנביא כתוב בספר תורת הקודש, מתגלה בלב של כל אחד ואחד ביתנו. פתאום בן אדם מקבל איזו התעוררות של תשובה. מאיפה ההתעוררות הזאת? זה אליהו הנביא נכנס לך בלב ומקרר אותך לקדוש ברוך הוא. למה? כמו שכתוב, הנה אנוכי שולח לכם, נו, את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. ומה הוא יעשה? והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. מה זה והשיב לב? הלב הלך לאיבוד. לא יודעים איפה אנחנו נמצא, איפה הרוחניות שלך. מה אליהו הנביא יעשה? אליהו הנביא יעשה סדר בלבבות למי שיש לו זכות לדעת את האמת. ולמה רבותיי? הדבר הזה כזה חשוב לדבר עליו. אני לא אשכח את המעשה הזה. התקשר לאיזה בחור מירושלים, הוא גר בשכונת קטמון. אז הוא התקשר להזמין דיסקים. הוא אומר, אני רוצה להזמין 300 דיסקים לזכות הרבים. כן, כמו שאתם מחכים לזכוי הרבים. הוא אומר, תשמע, אני כל יום נוסע בכביש הערבה, 4 שעות הלוך, 4 שעות חזור, הוא נהג מסעית, זה העבודה שלו. אמרתי לו, נו, תשמע, איזה מישהו בצומת חילק את הדיסקים האלו, מישהו קנה לזכוי הרבים, וקיבלתי את הדיסק הזה, שמעתי אותו, ואני הזדעזעתי. למה הזדעזעת? הוא אמר לי, אני כבר שומע את זה כמה חודשים, וברוך השם אני שומר על הברית. הוא אומר, תשמע, אני 14 שנה הולך לסמינרים. כן, תשמעו טוב. 14 שנה אני הולך לסמינרים, ואף פעם לא דיברו איתי על שמירת הברית. אף פעם, 14 שנה, בן אדם הולך לסמינר, ולא אמרו לו שאסור להוציא זרע לבטלה. אמרתי לעצמי, איך יכול להיות? פלא עצום. מה זה סמינר? מה זה, סוף שבוע עם שיש קבב על האש? זה תפל. יש מצווה להניק את השבת, הכל, אבל מה זה סמינר? מה המטרה של סמינר? להביא את האדם למה? לזהות? נו? יהודית, בדיוק. מי אמר? מי אמר זהות יהודית? כבודו אמר, כן. מה המטרה של סמינר? להביא את האדם לתודעה, להגיע לזהות יהודית. להזדהות עם היהדות, להזדהות עם התורה, עם המצוות. איך ייתכן רבותיי, בן אדם 14 שנה, אתה הולך לשמוע זהות יהודית, ואף פעם לא אמרו לך על העבירה הכי קשה בכל התורה, בכל היהדות? הרי מרן כותב בשולחן ערוך, שולחן ערוך רבותיי, זה לא חסידות, זה לא דקדוקים, וזה לא למקובלים ולא לבבות. שולחן ערוך זה הלכה לכל יהודי באשר הוא, מקטן עד הגדול. מרן כותב הלכה למעשה. הלכה למעשה זה אחרי שהוא סיכם את כל התורה כולה, והביא לנו שולחן ערוך, כמו שולחן ערוך של שבת, ככה סיכמנו את כל ההלכות. אומר מרן, הלכה למעשה, אין לך עבירה קשה בכל התורה כולה, כמו המוציא שכבת זרע לבטלה. אין עבירה קשה ביהדות, כמו אדם שמוציא שכבת זרע לבטלה. למה? שלום עליכם צדיק. עליו נאמר, על מי שפוגע בברית הקודש, ידיכם דמים מלאו,
וכאילו הרג את הנפש. מה הפירוש? יותר גרוע ממי שרוצח. אדם שמשחית זרע לבטלה, מעונן בידיים שלו, רואה סרטים או לא חשוב איך, משחית זרע לבטלה, אומר מרן, הוא עושה את העבירה הכי קשה ביהדות. אין לך עבירה קשה, יותר מכל דבר אחר. אז אני חושב, רגע, איך יכול להיות בן אדם, אתה 14 שנה הולך לסמינר, לשמוע זהות יהודית, ואף פעם לא שמעת מה זה שמירת הברית? לא, אומר לי הרב, אף פעם לא שמעתי. מתי ששמתי את הדיסק הזה באוטו, במסעית שאני נוסע 4 שעות הלוך חזור, התחלתי לשמור על הברית, והוא שמר קרוב ל7 חודש על הברית הקודש, שתבח שמו לעד. מה, 14 שנה? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אני רוצה לשמוע תשובה. בחודשיים האלו שאלתי, 90% לא אמרו את התשובה. למה עושים ברית מילה? כבודו, למה עושים ברית מילה? מה הסיבה? מה? ברית עם הקדוש ברוך הוא, זה מה שכותב הרמב״ם, נכון. זה אחד מהסיבות. מה הסיבה העיקרית? למה עושים, עידן? כבודו, אתה כבר בקיא בכל הזוהר, אז זה... טוב, בוא נשמע אנשים. נו, מי אמר להסיר את התומה? העורלה זה תומה, נכון. מה עושים ביום הברית מילה, יודעים? לוקחים את העורלה, איפה שמים אותה? איפה קוברים? נכון, באפר, ליד בית הכנסת. למה? מישהו יודע למה? למה עושים את זה? מה, היא אוכלת, נו, חולות? כבודו, למה שמים את העולה, אתה יודע? באפר, בחולות. שמה? העולה. העולה זה... אז כבודו אומר שיש בעולה קדושה. אז מה? אז קוברים את זה מתחת לבית כנסת, איפה שיש קדושה. שהקדושה תכניע את העולה, כאילו. זה הכוונה? כן, זה מה שאומר, להכניע את התומה, כאילו, נכון, אתה אומר? יפה, טוב. נכון, זה הסיבה האמיתית, אבל כתוב בזוהר הקדוש, פעם אחת, רבי אלעזר, מי זה רבי אלעזר? הבן של רבי שמעון בר יוחאי. הוא שאל אותו, אבא, למה ביום הברית מילה לוקחים את העורלה וקוברים אותו בכלי מלא אפר? למה עושים את זה, אבא? אמר לו, בני, פעם אחת פגשתי את אליהו הנביא, זכור לטוב. השתבח שמו. אז רבי שמעון הולך ברחוב, בא אליו אליהו הנביא. אנחנו נראה את אליהו הנביא, אנחנו נמות מהפחד. כן, רבי שמעון אומר לו, בני, פעם אחת פגשתי את אליהו הנביא ושאלתי אותו את השאלה הזאת. למה ביום הברית מילה לוקחים את העורלה וקוברים אותו בכלי מלא אפר? ומה אמר לך, אבא? אמר לי אליהו הנביא, תדע לך, רבי שמעון, העורלה זאת אשתו של הנחש, של השטן, של היצר הרע שהחטיא את האדם הראשון וגרם מיתה לכל האדם וכל הבריות. אמר לו אליהו הנביא לרבי שמעון בר יוחאי, שהעורלה זאת אשתו של מי? נו? של הנחש הקדמוני. מה כתוב על הנחש? ונחש אפר לחמו. מה הלחם, המזון של הנחש? מה זה? אפר. אז כמו שהבעל אוכל אפר, מה אשתו אוכלת גם? אפר, תאכלי גם את. הבעל אוכל אפר, זה הנחש, היצר הרע, סיטרה אחרה. העורלה גם צריכה לאכול אפר. למה? כי העורלה היא אשתו של השטן, של היצר הרע, של הנחש הקדמוני. והעורלה הזאת, אומר רבנו הארי, גורמת מיתה לאדם ולכל הבריות. כל הצרות שיש בעולם, אומר הזוהר הקדוש, אליהו הנביא אמר לרבי שמעון בר יוחאי, מאיפה הוא בא? מהעורלה. עכשיו, אנחנו נסביר לכם, רבותיי, דבר, אני חושב כל יהודי, בכיתה א', ב', לא יודע באיזה גיל, צריך לדעת למה עושים ברית מילה. וזה הספר הזה, בעד השם, כל אחד יקרא אותו, שהזכות של התורמים של הספר הזה, שזכו להוציא אותו, תעמוד להם בעזרת השם, תיקון הברית השלם, תגידו אמן. עשו מסירות דפש גדולה. אנחנו רבותיי נעשה כמו שיעור בכיתה א', למה עושים ברית מילה? תשמעו טוב, זה לא יאומן כי יסופר, אני אומר לכם. אנחנו ראינו את זה בכתבי הארי, בקבלה, שרבנו הארי מתרס את התירוץ הזה. אבל לפני הקבלה אנחנו יודעים בתורה שלנו ביהדות יש פרדס. מה זה פרדס? ראשי תיבות, פשט, רמז, דרש, סוד. רבנו הארי, הזוהר, זה... נקרא סוד. לפני הסוד, מה יש לנו? פשט. מה זה פשט? למה עושים ברית? אז רוב האנשים תרצו למה עושים ברית? כי אברהם אבינו עשה ברית.
בגלל שאברהם אבינו עשה ברית מילה, גם אנחנו עושים ברית מילה. אין בעיה. זה כמו שכבודו אמר, זה אמונה, אמונה תמימה, אבא שלנו עשה, אנחנו עושים, בלי שאלות. אבל אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, חידוש גדול ביותר, שזה מצמרר את האוזניים לשמוע את זה. הרמב״ם כותב בספר מורה נבוכים, החלק השלישי, פרק ממתת. תשמעו טוב, אומר הרמב״ם, כן לדעתי, גם אחד הטעמים למילה, למעט את המשגל ולהחליש את האיבר הזה, כדי שימעיט לעשות זאת ויתאפק ככל יכולתו. מה אומר הרמב״ם? הסיבה שאנחנו בעצם עושים ברית מילה, למה? כי תינוק שנולד בגיל 8 ימים, אומר הרמב״ם, אתה בא ואתה חותך לו חלק מהבשר שלו, והוא עוד לא נולד לעולם. מה זה עושה לו? זה מחזק אותו? מה? זה מסוכן. שמרחם. אבל למה אנחנו עושים את זה, אומר הרמב״ם? כדי להחליש את האיבר, את הברית של האדם צריך להחליש אותו. למה? כדי למעט את המשגל. יש, אומר הרמב״ם, שחשבו שברית מילה זאת באה להשלים חסר בבריאה. הרי הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, ברא את העולם, כזאת היא חוכמה גדולה, שעד היום אנשים טסים לירח, ומנסים לשים חללית פה, חללית שם. אנשים לא מבינים מה זה השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא, איך יצר את העולם בכזאת היא חוכמה, כמו שאומר היום, מבשרי, איך זה? אלוקה. בן אדם רוצה להתחזק באמונה, יסתכל בגוף האדם מה יש לנו. בן אדם אוכל 30 שנה את אותו אוכל. הגוף שלו מת או חי? חי. קח מכשיר הכי חזק בעולם. שים בו 30 שנה אוכל או כל דבר אחר, מה יקרה למכשיר? נו, יארס. צריך להחליף מנוע, צריך להחליף גירים, צריך להחליף צלחות, צריך להחליף זה, אין. כל דבר יש לו בלי. גוף האדם השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, אשר יצר את האדם בחוכמה, בכזאת היא חוכמה, השתבח שמו, בן אדם יוצא מהשירותים, צריך להגיד להשם, השתבח שמך שהצלחתי להתפנות. מתי בן אדם מתחיל לקוון בכוונה? שיש לו עצירות. מתי שבן אדם יש לו כאב בטן אחד חזק, השם ירחם, אז הוא מתחיל, רבותיי, לברך, כוונה, מה זה, כמו של הרשש. ארבון שעולה בצלטני מהמקום הזה. כן, מתי שבן אדם כואב לו, אז הוא מתחיל להודות להשם. מתי שהוא מרגיש כאב, צער, מתי שכואב לו, מתי שיש לו איזה משהו נגיע, נגיעה אישית, אז הוא מתחיל להודות בכוונה, השם ירחם. ככל שאדם יש לו יותר אמונה חזקה, הוא לא צריך להגיע לעצירות בשביל לברך בכוונה. הוא מתבונן. הוא אומר, רגע, מה יש בבטן? מי גס, מי דק, מי זה, מי זה, צינורות, זה... השתבח שמך, ריבונו של עולם, מה רבו מעשיך השם? רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכזאת היא חוכמה. איך ייתכן, שואל הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם אורלה? מה זה אורלה? פסעת אור מיותרת. למה היא מיותרת? כי אם הקדוש ברוך הוא ציווה אותך להסיר את האורלה, סימן שמה, מה זה האורלה הזאת? היא מיותרת או לא? מיותרת. אז מה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכזאת היא חוכמה, הוא לא אוכל לברוא את האדם בלי האורלה הזאת? אז יש כאלה, אומר הרמב״ם, אנשים שחשבו להגיד שמה, שהקדוש ברוך הוא כביכול ברא את האדם, את הבריאה, עם חיסרון, והוא מצווה אותנו לבוא להשלים את החיסרון. איך? שמסירים את האורלה. אומר הרמב״ם, לא, בטעות. המצווה הזאת של הברית מילה, היא לא באה להשלים חסר בבריאה, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחוכמה נפלאה שאין כדוגמתה. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה? מה הוא רוצה שנעשה ברית מילה? בשביל מה? להשלים איזה חיסרון? במה? להשלים חסר בבריאות. מי זה הבריאות? בני אדם. החיסרון, אומר הרמב״ם, זה לא בבריאה. החיסרון במי זה נמצא? בנו, בבריאות, באדם. מה החיסרון? אומר הרמב״ם, הנזק הגופני הנגרם לאיבר, זה המטרה המקוונת. כלומר, כשעושים ברית מילה, בן אדם מת או חי? חי. כשעושים ברית מילה, אפשר להביא ילדים או לא? כולנו פה, ברוך השם. אפילו שההורים שלנו עשו ברית מילה, אז זה לא ממעט, לא את עצמך, וגם לא את הצאצאים. זה ממשיך. אז מה בעצם המטרה של הברית? להסיר את העורלה. אומר הרמב״ם, רבותיי, תשמעו איזה מילים. המילים האלו לא יוצאת לי מהראש. זה מצלצל לי באוזניים, מרוב שאני חוזר על זה. אומר הרמב״ם, המטרה של הברית, שמסירים את העורלה, מתמעטות בעטייה סערת היצר, והתאווה יתרה על הדרוש. אתם שומעים? כל המטרה של הברית מילה בעצם, אומר הרמב״ם, שהידי שמורידים את העורלה
עושים את האדם מתון, שהיצר הרע של תאוות הניוב, של מה שקשור לפגם הברית, תהיה ממותנת אצלו. למה? אומר הרמב״ם, כי המילה מחלישה את כוח הכישוי של האיבר, ולעיתים קרובות היא ממיתה את ההנאה שלו. למה? כי כאשר מטיפים דם מן האיבר, שחותכים את האורלה, מה עושים? מוציאים דם מן האיבר, מסירים את המגן שלו בראשית גדילתו, מה קורה לאיבר הזה? נחלש בלי ספק. עכשיו תשמעו מה הראיה לכך. שהאורלה גורמת להנאה מוגברת, לתאווה מוגברת, לרדוף אחרי נשים. אומר הרמב״ם, מה הוכחה לכך בתורה? החכמים ז"ל, חכמנו זיכרונה לברכה, למדו את זה ואמרו את זה בפירוש על מי? על דינה בת יעקב. מה אומרים במדרש רבה? הניבלת מן הערל קשה לה, נו, לפרוש. ידוע, שמעון ולוי, כולנו מכירים מה קרה שם. שמעון ולוי חטפו קריזה שם, שאין כדוגמתה. הם אמרו, הכזונה יעשה את אחותנו. אתם לקחתם את דינה, בת של יעקב אבינו, בחיר שבאבות. הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, רואים את הדמות של יעקב בכיסא הכבוד, ורואים אותו למטה. איך חיללתם את דינה, הבת של יעקב אבינו עליו השלום. אז הם באו אליהם, אמרו להם, באנו לקחת את אחותנו. אז אומר להם שכם בן חמור ואבא שלו, חמור. אז הוא אומר, חמור, אומר לשמעון ולוי, הוא אומר, לא, למה, למה תלכו? בואו נתחתן. אתם תביאו לנו את הבנות שלכם, אנחנו נביא לכם את הבנות שלנו. אמרו, אין בעיה, בסדר גמור, בסדר. רק יש לנו בעיה אחת, יש לכם עורלה, אתם צריכים לעשות ברית. אם תעשו ברית מילה, עשינו עסקה. אמרו, וואלה שווה, העיקר להתחבר לעם ישראל. עשו ברית מילה, כמה זמן עבר? שלושה ימים. ראי ביום השלישי, באותם כואבים, הם לקחו את החרבות, שחטו אותם. מה זה דאש? קטן עליהם. שחטו אותם, הרגו אותם. מי שיסתכל בספר אלוקות שימוני, יסתכל איך יעקב אבינו וכל השבטים כבשו את ארץ ישראל. יחשב שהוא רואה איזה סרט דמיוני של רובוקופ. יעקב אבינו וכל השבטים ניצחו את כל החיטי, האמורי והיבוסי. אתה יודע מה הם עשו להם שם? אתה חושב שאיזה לוחם מתאבק. איך יכול להיות שהשבטים כאלו קדושים ניצחו את כל הגויים? אתה יודע כמה אנשים נלחמו איתם? אלפים, מאות אלפים של אנשים היו בארץ ישראל, השבטים נלחמו וניצחו את כולם. זה פחד פחדים, רבותיי. זה היה להם כוח שאי אפשר להבין אותו. זה כוח עצום, זה לא כוח של גשמיות פשוטה. יהודה אמר לשבטים, שלח את נפתלי, לך תדעו כמה כרכים יש בעיר. הוא אמר 12 כרכים. מה אמר יהודה? טוב, אתם תקחו את ככה וככה כרכים, אני אקח 3-4 כרכים, אשחט את כולם. מי? תראה לי בן אדם אחד שיכול לקחת חרב וללחם עם 3 כרכים. איזה 3 כרכים? באים עליו 5 אנשים, הורגים אותו. יהודה, תראו איזה כוח היו לו, איזה כוח היה לו. אז שמעון ולוי עושים את העסקה, ביום השלישי שוחטים שם את כולם, את מי באים לקחת? נו? דינה. התורה אומרת, ויקחו את דינה. למה כתוב ויקחו? ותבוא דינה עם שמעון ולוי, מה זה ויקחו את דינה? אומר המדרש רבה, מפה אנחנו לומדים, רבי יהודן אמר, גוררים בה ויוצאים. הם היו גוררים את דינה, לוקחים אותה בכוח, ויוצאים ממה? משכם בן חמור וכל החמורים שם. אמר רב הונא, מפה אנחנו לומדים, מי שנבלת להרל, קשה לה לפרוש. למה? אמרה דינה, וואלה, תראה איזה אנס אותי הגוי הזה עכשיו. מי התחתן איתי עכשיו? מי בא אליה? שמעון, נשבע לה שהוא התחתן איתה. עד ההוא דכתיב, וישארו בן הכנענית. אבל רבותיי, זה מביא לרעיון פה. הנבלת להרל, קשה לה לפרוש, למה מי שנבלת להרל קשה לה לפרוש? הרל, הגוי, למה הוא נקרא הרל? יש לו אורלה. האורלה באיבר שלו, כשהוא שוכב עם הבחורה, מה הוא עושה לה? הוא גורם לה הנאה יתרה. לכן הנבעלת להרל, קשה לה לפרוש ממנו. למה קשה לה? מרוב ההנאה שיש מהאורלה הזאת, קשה לאישה לפרוש מהגוי. הנבעלת להרל קשה לה לפרוש. אומר הרמב״ם, לכן הגויים נקראים הרלים. אנחנו יהודים מה עושים? ברית מילה.
מה אנחנו עושים בעצם בברית מילה? אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו יהודים. איך אתם יהודים? מה אתם מוכנים לעשות הסכם איתי שאתם תהיו יהודים כל החיים? אנחנו עושים מה שאמרת. מה עושים? ברית מילה. מסירים את האורלה. כלומר, האורלה שגורמת לתאווה יתרה, לכל מה שקשור לתאוות הניוף, זה ההסכם בשביל להיות יהודי, רבותיי. לפני כל בר מצווה, חתונה, ברכות, נטילת ידיים, סעודות, מה שאתה לא רוצה ביהדות. לפני הכל, דבר ראשון, מה עושים? ברית? מילה. מה זה הברית מילה? להסיר את האורלה כדי להיות מה? קדוש להשם אלוקיך. כלומר, אם אתה מוכן להיות אדם שממתן את התאווה שלו, עושה מיתון ושולט על השערות של היצר הרע, של התאוות אנשים, פה אתה נכנס להסכם ממי שאמר והיה העולם, פה אתה מתחיל להיות יהודי. אומר הרמב״ם, זאת לדעתי הסיבה החשובה ביותר לברית מילה. אתם שומעים רבותיי? הסיבה החשובה ביותר, למה עושים ברית מילה? כדי להיות קדושים להשם אלוקנו, לשמור על ברית הקודש, להיות ממותן, להיות אדם ששולט על התאוות שלו, על היצרים שלו, להתחתן בקדושה, בטהרה, להביא ילדים בפריאה ורבייה. זה הסיבה העיקרית למה עושים ברית מילה. אומר הרמב״ם, מי התחיל במעשה זה אם לא אברהם אבינו? מה אמרו חכמים על אברהם אבינו? הנה עיני ידעתי כי אישה יפת מראה את. מה, עד עכשיו לא ידעת שאישה יפה? לא. אברהם אבינו היה כזה קדוש, כזה קדוש בקדושת העיניים, בשמירת העיניים שלו, שעד שלפני ששרה הייתה עומדת מול הנער, הוא ראה את ההשתקפות שלה בנער, אומרים חז"ל, הנה עיני ידעתי כי אישה יפה מראה את. איזה אישה יפה? הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא, אם תיקח את האישה הכי יפה בעולם, שים אותה מול שרה אימנו, הרי זה כמו קוף ליד בן אדם. איך קוף נראה? יש לו שתי צלחות לוויין, עם שערות מבצבצות מאוזניים. בקיצור, קוף, קח את האישה הכי יפה בעולם, לעומת שרה אימנו, זה קוף בפני אדם. מה אברהם אבינו אמר? אתה ידעתי כי אישה יפת מראית. למה? הוא היה כזה קדוש בקדושה שלו, רבותיי, שהוא לא ראה אפילו צרה ממנו. עד כדי כך. כמובן שהגמרא אומרת, מסכת קידושין, אסור לו לאדם לישא אישה עד שיראה אותה. למה? שמא תתגנה בעיניו. עכשיו בן אדם יהיה צדיק, התחתן עם אישה, הוא 1.80 מטר והיא 1.56 מטר. מה איך הוא הסתכל עליה ככה עכשיו? זה לא הולך. הוא היא גבוהה והוא קטן. מה יגיד לה? נשמה שלי, הוא מסתכל, הוא צריך להביא סולם, מסתכל לדבר איתה. איך? זה לא הולך. צריך שיהיה תיאום בין בני הזוג, בין הזכר לנקבה. רבותיי, אנחנו לומדים מפה דבר מפחיד. הסיבה העיקרית שעושים ברית מילה, זה בשביל מה? לשמור על ברית הקודש. בעצם להיות קדוש להשם אלוקיך. ההבדל בינינו לבין הגויים, שאנחנו עם ישראל עושים ברית, למה אנחנו מוכנים לשמור על ברית הקודש. ולכן לפני כל היהדות, לפני כל המצוות, לפני כל המעשים טובים, בורא עולם רוצה שתעשה ברית. מה זה הברית? להסיר את העורלה שגורמת תאוות הניוף. לפני הכל. אז עכשיו אנחנו חוזרים לשאלה, כששאלנו בתחילת השיעור, לפי זה, אם בעצם המצווה הראשונה שבן אדם עושה זה ברית מילה כדי להיות יהודי, אז איך ייתכן ש-90% בדור שלנו נופלים בפגם הברית, ואף אחד לא מדבר על שמירת הברית? איך יכול להיות? הרי כל היהדות שלנו, הרמב״ם, מה למדנו עכשיו בספר מורה נבוכים? הרמב״ם אומר, הסיבה שעושים ברית מילה, למה? כדי להחליש את כוח תאוות הניוף. למה? כי העולם, מה היא מגבירה? את תאוות הניוף של נשים. אז זאת אומרת, בורא עולם אומר, אתה רוצה להיות יהודי? אתה רוצה להיות יהודי? להיות עם השם? תעשה ברית מילה, תוריד את העורלה. למה? העורלה היא גורמת לתאוות הניוף. אם אפשר, מים בבקשה. העורלה גורמת לתאוות הניוף, נכון? אז אם אתה רוצה להיות יהודי, תסיר את העורלה. יפה, זאת אומרת, כל המטרה של הברית מילה, אנחנו עושים הסכם עם הקדוש ברוך הוא, שאנחנו נהיה קדושים להשם אלוקנו. אנחנו לא נשתולל. לא נשתולל. נעשה את הכל במצווה, לא בעבירה. נתחתן עם אישה, כדת משה וישראל, נביא ילדים, פריה ורבייה. אין שום בעיה, הכל במצווה. אם זה המצווה הראשונה שאנחנו עושים בשביל להיות יהודים, זה הסיבה האמיתית,
איך ייתכן שבעצם 90% מהדור שלנו נופלים במצווה הראשונה של היהדות, שזה ברית מילה? שמה המטרה של הברית מילה הייתה, אמרנו? כדי להיות קדושים להשם אלוקנו. תודה רבה. כבודו הבין את השאלה? מה כבודו אומר? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש גם רבנים אומרים לא לדבר על זה. למה לא לדבר על שמירת הברית? אתה מרחק אנשים. מה יש לרחק אנשים? מאדם פוגם בברית, תמיד אני אומר משל למה הדבר דומה. קח דוגמה, את הפלאפון הזה, אתם רואים את הכחול הזה שם? נכון? הכחול הזה, זה הזירה של סמי. מי זה סמי? אתם יודעים? סמי זה סמך מן, כן. עכשיו, כל מה שבאדם נמצא, כל זמן שהוא נמצא בכחול הזה, הוא נמצא בזירה של סמי, נכון? עכשיו, מה שקורה, כל מה שאתה עושה, כל מה שאתה נמצא בזירה הזאת, למי זה הולך? לסמי. כי אתה בשטח של סמי. אתה אוכל, שותה, אתה עושה מה שאתה רוצה, אבל איפה אתה נמצא? בשטח של מי? שסמי ולילי כבר. לילי כבר נכנסת תכף, על הדרך היא באה. אתה נמצא בשטח של היצר הרע. לכן אומר רבנו ארי הקדוש, כל זמן שהאדם עומד בחטאו, פוגם בברית הקודש, התורה והתפילה מורידים אור. מי לוקח את האור הזה של התורה והתפילה? עשית רחה. כי למה? דוד המלך אומר בתהילים, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר? חוקי. שואל ארי הקדוש, מה הקדוש ברוך הוא מונע מיהודי ללמוד תורה, להתפלל? מה זה לרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי? למה הוא אומר כזה דבר? מה הקדוש ברוך הוא, אנחנו לומדים, מתפללים, רוצים לשמח אותך. למה הקדוש ברוך הוא אומר, לרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי? מי זה הרשע? כמו שאנחנו אומרים בתפילת יום הכיפורים, שיחדנו זרע קודש לבטלה, כמו שאנחנו אומרים בפסוק, ליבי ליבי על חלליהם, מאי מאי על הרוגם, אוי לרשע, רע כי גמול ידיו יעשה, לא, מה זה גמול ידיו יעשה לו? שגומל את הזרע לידיים שלו במקום למי? לאישה, לרחם שלה. אז איך יכול להיות בן אדם שרשע, בגלל שהוא פוגע בברית? דוד המלך אומר בתהילים, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי? מה, הקדוש ברוך הוא, אתה מונע מאיתנו ללמוד תורה? אלא מה? הקדוש ברוך הוא לא מונע מאף אחד ללמוד תורה. כל זמן שאדם פוגע בברית הקודש, התורה והתפילה שיורדת, איפה הם הולכים? לסתרה אחרה. איפה הם נמצאים? בשבי. אז מה סמי אומר? תעשה מה שאתה רוצה. תלך, תפלל, תלמד שבת, הכל, הכל, כל התורה תעשה. אם אתה נמצא בשטח הכחול הזה, אתה ברשותי, נכון? מה אכפת לי? אני אעזור לך. מה אתה צריך? כל מה שאתה צריך, אני אעזור לך, תעשה. למה? כי אתה ברשותי. אבל ברגע שבן אדם יוצא מהידיים של הסית רעה חרה, אז היצר הרע מתחיל להשתגע. היצר הרע מפחית האדם, אומר לו, איפה אתה הולך? תשמע, אני מתחיל לשמור על הברית על העיניים. מה זה הברית על העיניים? בוא, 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 בוא. כנס, כנס, פעם, תן לו צ'פחה, מביא לו איזה ניסיון. עושה לו תאונה באוטו, עושה לו מכות בפרנסה, כנס. איפה אנחנו רואים את זה? משה רבנו, בא לגאול את עם ישראל. מי זה משה רבנו? זה המשיח. משה זה הדת. גואל ראשון זה גואל אחרון. אין הבדל בין המשיח הראשון לבין המשיח האחרון. כי מה שהיה, הוא שיהיה ואין חדש תחת השמש. ראשי תיבות, מה שהיה הוא ראשי תיבות משה. מפה אומר רבנו ארי שמשה רבנו זה גואל ראשון וגם גואל אחרון. הנשמה של משה רבנו זה הנשמה של המשיח. זה לא משנה. גם לעתיד לבוא. הגאולה הראשונה איפה הייתה? במצרים. משה רבנו בא לגאול את עם ישראל. פרו, מי זה פרו? אותיות העורף, היצר הרע. פרו רואה שמי במשיח אומר להם, יאללה, יצאו, צאו ממצרים, צאו מיצר הרע. מה זה? פרו אומר, מה זאת אומרת ללכת? אתם העבדים שלי. מה אמר פרו? נרפים הם, נרפים, על כלים אומרים, נלכה נעבוד את השם אלוקנו. תכבד העבודה הקשה ועל אישור בדברי שקר. מה עושה להם? עושה להם עוד יותר קשה, חיים עוד יותר קשים. ככה רבותיי, בן אדם חוזר בתשובה, המשיח בא לגאול אותו, מקבל שכל, מקבל דעת, הוא בא לצאת ממצרים, מהיצר הרע, פתאום באים עליו צרות, בלגן, ניסיונות. אמר ריבונו של עולם, מה זה? מאז שבאת לגאול אותנו, הוא רע לעם הזה. במקום שיהיה לנו טוב, מה יהיה לנו? בלגן. הפרנסה הקשה, זה קשה, הכל קשה, כל החיים קשים. אז למה באת? תעזוב אותנו, לא רוצים לחזור בתשובה, רוצים גם בתומה.
רבותיי, היצר הרע לא פרייר. הוא ייתן לכם מה שאתם רוצים. תעשו הכל. דבר אחד, אל תעשו. אל תצאו מהידיים שלו. מתי בן אדם בידיים של היצר הרע? כשבן אדם פוגם בברית הקודש, שהוא עובר על יסוד היהדות, הוא נמצא בידיים של היצר הרע. אז לא אכפת לו מה תעשה. תעשה הכל. תעשה מה שאתה רוצה. כל המצוות, הכל, תעשה מה שאתה רוצה. אתה בידיים שלי. אתה לא יוצא ממני, אתה לא מבין? אתה נמצא בשטח שלי. כל מה שאתה פוגם בברית, אתה בידיים שלי. אז שואלים אנשים, גם דרשנים שואלים את השאלה הזאת. מה ראה לכך שזה לא כזה חמור? למה לא כתוב איסור זרע לבטלה איפה? בתורה. נו. נכון, לא תנאף. לא תנאף אשת. אשת רעך. כתוב בפסוק, זה חזל באים ודורשים, נכון? יפה, תורה שבעל פה. לא תגנוב כתוב? מה זה לא תגנוב? אל תגנוב, פשוט. לא תוציא זרע לבטלה, תרשום, מה הבעיה? אם זה כזה חמור, וזה העבירה הכי קשה בתורה, וזה הלכה למעשה, תרשום, לא תוציא זרע לבטלה, מה הבעיה? מה אתה מסבך אותנו? תרשום, לא תוציא זרע לבטלה. לא תרצח, מה זה לרצוח? לקחת סכין, אקדח, לא, להרוג בן אדם, זה נקרא לא תרצח? לא כתוב, לא תשים, נו, לא יודע מה, איזה בור, איזה, מה, איזה מוקש, כתוב, לא תרצח, זה לא משנה איך תעשה את זה, נכון? כתוב בפירוש או לא? יפה. להוציא זרע לבטלה, כתוב שאסור בפירוש? לא. מה אנחנו לומדים מפה? מה? עוד פעם, ואי ער בחור יהודה רע בעיני השם. רע בעיני השם, מה רשי, רשי בא וכותב, דש בפנים, זורה בחוץ. זה שאלה כבודו ששאלו אותו לפני 1,000 שנה, הרמב״ם, רבנו הארי לפני 500 שנה, זה לא שאלה שאנחנו שואלים. זה לא כתוב בתורה בפירוש. למה זה לא כתוב בפירוש? הבנת מה הכוונה? לא תרצח, לא תגנב. כמו שכתוב בתורה הרבה דברים, לא. לאו דאורייתא, נכון? לאו זה לאו דאורייתא. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שמירת העיניים. כבודו, ברוך השם. זה החוכמה של בני האדם, שחכמים באים ודורשים לנו. אבל אומר הרי הקדוש בשער הליקוטים, לא כתוב בפירוש את האיסור הזה. כן. איפה כתוב מות יומת? אז יפה, עוד פעם, אתה חוזר למה שחזל אומרים. כל מי שמשחית זרע לבטלה חייב מיתה. שנאמר, ויהי ער בחור ודר, וימת אותו השם. כן. נכון. יפה, הנה מגיע לו כפיים. או, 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 היה. הנה, זה מחזק, עד רבה. אז זה מחזק את השאלה יותר. עד רבה ועד רבה. אנחנו יודעים, אם עכשיו בן אדם חולה ביום שבת, בפיקוח נפש. מה הלכה אומרת? פיקוח נפש דוחה? מה זה פיקוח נפש דוחה שבת? הרי מי שמחלל שבת, חייב? מיטה, סקילה. או סקילה, או לא, לא משנה מה. איך יכול להיות שאתה תבוא ותתיר לחלל שבת בשביל להציל בן אדם? הרי זה חייב מיטה. לא. באו חז"ל ואומרים, חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות, הרבה, יוחד שון, תחמי, זה, תן לו שיהנה בשבת, נכון? כן, שתבח שמו. זה, על מה אתה אומר? על מה? דווקא על שבת. אבל נגיד, בא בן אדם, אומר את הגמרא, ראה איזה בחורה יפה, מה זה נדלק? נשרף כבר. נשרף עליה. הבן אדם נשרף עליה, כולו אש, כולו בוער כמו אש, נפל למשכב. למה נפל למשכב? אומר, אם אני לא שוכב עם האישה הזאת, אני מת. באים לחכמים, שואלים החכמים, מה קרה? כי חולת אהבה הוא, לא היא. פעם זה היה היא, עכשיו זה הוא. איך את מסובבת אותי, איך את מסובבת אותי. זה השירים של היום, איך את מסובבת אותי. כל היום מסובבת, כפרה, כל זה כבר, אחו כפרה, השם ירחם. עכשיו, חכמים אומרים, מה הבעיה? הבן אדם, אם הוא לא שוכב איתה, הרופאים אמרו שהוא מת. מה הדין? מותר לו לשכב איתה או לא? מה זה יארג? תן לו שעה, תן לו פעם אחת לשכב איתה, קטע שישמור הרבה פעמים את שמירת הברית. מה זאת אומרת? כמו שבת. תכאורה, לא? כבודו, גם שבת זה עולם הזה, עולם הבא, אותו דבר. למה שבת אתה אומר, חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות? הרבה. למה בשבת אתה אומר את זה? טוב, אתה יודע מה? אמרו הרופאים, עשינו לו, איך אומרים? קומבינה, קומבינה. מה הקומבינה? שלא צריך לשכב איתה. רק שיסתכל עליה. בסדר? ת,
תעמוד הבחורה הערומה, הוא יסתכל עליה, זהו. הוא מצידו מרגיש טוב. מותר או לא? נו, מה לך? אסור, שימות. מה שימות? למה שימות? מסכן, מה זה? בסך הכל מסתכל, מה? שימות, שלא, לא צריך. טוב, אתה יודע מה? טוב, הקומבינה הכי גדולה בעולם. שלא ישכב איתה, שלא יסתכל עליה, נשים אותה מאחורי הקיר, רק שישמע את הקול שלה. כי קולך ערב, או מרח, נווה. מראה, לא הסתכלתי. לפחות קול. קול באישה ערבה. נשמע את הקול של האישה, זה ייתן לו כוח, הוא לא ימות. באו, שאלו את החכמים, מותר או אסור? מה אסור? גם לשמוע הקול? כן. הוא ימות. שימות. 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 לא תשכב, לא תראה, ולא תשמע. למה אתה אומר את זה דווקא על זה? למה על כל המצוות שבתורה אתה לא אומר את זה? רבותיי, אנחנו רואים פה שבשמירת הברית אין משחקים. בשמירת הברית זה הקו האדום ביהדות שלנו שנקרא יערג ועל יעבור. אי אפשר לשחק עם שמירת הברית. אדם שהוא יהודי מאמין צריך לדעת דבר אחד. הסיבה שבעצם לא מדברים על שמירת הברית בדורנו, כי זה גורם להרתעה, להרחיק אנשים, ואנשים מפחדים. למה? מי שיקרא בזוהר קדוש, מה עונשו של אדם שפוגם בברית, זה דבר מפחיד, מביא לרעיון. מביא לאדם שפוגם בברית, גיהנום מסגר בסוף, והגיהנום שלו לא נגמר. עד כדי כך, מי שפוגם בברית, איזה דברים, איזה תאונות, השם מרחם, תראו איזה דברים קורים בעם ישראל. כל יום אנשים מתים. כל יום תאונת דרכים. לא צריך מחבלים, לא צריך פיגועים. הפסיקו הפיגועים, השם מרחם. איך אנשים מתים? תאונות דרכים. רבי נחמן כותב בספר המידות, שמאיפה התאונות דרכים האלו? כתוב בתהילים, אורחי וריבי זירית, וכל דרכי הסכנת. כאשר יש אורחי וריבי זירית, זרע לבטלה, מה קורה אחרי זה? כל דרכי הסכנת. כל הדרכים נהיים בסכנה. השם מרחם. למה? כל מה שאדם מוציא זרע לבטלה, כתוב בזוהר, הוא מוציא מלאכי חבלה בשם חמה, שאנחנו אומרים בתפילת ערבית, והוא רחום מכפר עוון ולא ישחיד, נו? ולא ירקול חמתו. לא חמתו, אמא של אשתו. חמתו זה, זה מלאכי חבלה בשם חמה. זה אומר הזוהר הקדוש, הם עושים תאונות דרכים, אסונות, מחלות, השם ירחם כמה אנשים חולים. מאיפה כל התאונות דרכים, אומר הזוהר הקדוש? מהמלאך הזה שנקרא חמה. המלאך הזה חמה, רבותיי, מאיפה זה בא? מהזרע לבטלה. כשאנשים חוטאים בזרע לבטלה, הם יוצרים קט של מלאכי חבלה בשם חמה, והם יוצאים לעולם, ומה הם עושים? תאונות דרכים, מחלות, סכנות, השם ירחם. ממה מהפגם הזה? אז בן אדם, איך יכול להיות שבן אדם אומרים לו, תשמע, אתה עובר על העבירה הכי קשה בתורה, ביהדות, מה הוא אומר? תשמע, אל נדבר אליי ככה, לאט לאט. למה לאט לאט? אם זה היה לאט לאט, אז היינו אומרים, תן לו לשכב איתה, כן? תן לו שיעשה עבירה אחת, כדי שישמור הרבה פעמים שמירת הברית, כמו בשבת, לא? לא. בדבר הזה אנחנו לא אומרים. המשל החזק ביותר שאפשר להגיד, ככה אני חושב, מהחיים שלנו. אתה יודע, הגמרא אומרת, אלמלא הייתה התורה, מאיפה היינו לומדים צניעות? מי יודע? מאיפה? מהחתולה. חתולה שעושה צרכים, מה היא עושה, אתם יודעים? חופרת בור, עושה צרכים, נכון? זה החתולה. אז אלמלא היה תורה, אם לא היה תורה שאומרת לנו מה זה צניעות, היינו צריכים להסתכל על החיות וללמוד מהחיות איך להתנהג. כלומר, השכל מחייב את האדם איך להתנהג. אתה מעצמך תבוא, תשכיל לבד, איך להתנהג. בדיוק. ניקח דוגמה פשוטה, רבותיי. תארו לכם, ראובן רצח את שמעון, אוקיי? בשכונה פלונית, ראובן רצח את שמעון. למחרת, המשטרה משחררת את ראובן מהכלא. תשמעו טוב, רבותיי, זה משל נוקב. ראובן רצח את שמעון, למחרת, ראובן משתחרר. מה קרה? שמעון עצבן את ראובן, בגלל ששמעון עצבן את ראובן, אז ראובן היה חייב מה לעשות? להרוג אותו. לא. מה היה קורה יום למחרת עכשיו בגלל דבר כזה? אחרי ששחררו את ראובן הרוצח, מה למחרת מתחיל לקרות? כמה אנשים מתים כבר?
מה זה עשרות? עשרות זה כלום. אדם 30 שנה מחכה להוריד אותו. 30 שנה הוא רוצה להרוג אותו. רק חיכה ליום הזה שיהיה מותר להרוג מישהו. נכון? למחרת רבותיי, מאות ואלפים של אנשים נרצחים בעולם. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. זה מציאותי מה שסיפרתי לכם פה עכשיו או לא? שבן אדם ירצח מישהו ויצא למחרת. זה מציאותי או לא? כן או לא? לא. זה רק משוגע, יצא מהברבנל, או יצא מהברבנל ולא לקח תרופות, רק אחד כזה יכול להגיד דבר כזה. למה? יבואו אנשים יגידו, תשמע, לא צריך להחמיר, מסכן הבן אדם קשה לו בפרנסה, לא הלך לו בעבודה, לא הלך לו פה, לא הלך לו שם. תעזוב אותו, אל תדבר אליו בכזאת יצורת עקיפה. הוא יחזור בתשובה, הוא יעשה מעשים טובים. תגיד לי, אדוני, אתה משוגע? לך, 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 לך. מה אתה מדבר שטויות? הבן אדם רצח. כולם יודעים, רבותיי, שמי שרוצח, מה העונש שלו? מאסר. ואם הוא רצח כמה? 3 מאסר עולם. ואם הוא רצח במדינה שמי שרוצח, מה העונש שלו? חשמל? אז אין לו מאסרים. ישר שולחים אותו לחיי העולם הבא. כן, משחררים אותו מהעולם הזה. למה? כולם יודעים, רבותיי, שרצח זה מעשה שלא יעשה. ואם יבואו עכשיו, לא אכפת לי מי, רבנים, אנשים, יגידו, לא צריך לדבר בכזאת יצורה חריפה לכל מי שרוצח. תן להם שיחזרו בתשובה. גם אותם יקחו, ישפזו אותם גם באברבנל. יעשו להם איזה שיעור מוסר, תת להם קצת שכל, גם הם ישתמשו כנראה. למה? איך אתה אומר דבר כזה? מה אנחנו מבינים? שכל מי שרוצח, על ידי העונש שהוא מקבל, שמה זה מאסר עולם או למות מיטה ישר, יש הרתעה בלבבות של בני האדם לא לרצוח בני האדם. עכשיו תשמעו טוב רבותיי, מה שאנחנו אומרים פה זה אומר את זה הרמב״ם. הרמב״ם אומר דבר מביא לרעיון. הרמב״ם אומר, כמובן כל זה למי שמאמין בתורה, ביהדות, אז זה דבר שצריך להיות את זה דבר פשוט ביותר. רבי שמעון אומר בזוהר הקדוש, נקדים את זה, שאדם שפוגע בברית הקודש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, יותר גרוע ממי שרוצח בני אדם למוות. למה? אומר רבי שמעון בזוהר הקדוש, שמי שרוצח בן אדם, הוא הורג בן אדם. מי שמשחית זרע לבטלה, אומר הזוהר הקדוש, את מי הוא הורג? את הבנים שלו, את הילדים שלו. מפה אומר הזוהר הקדוש, אנחנו לומדים שמי שפוגע בברית הקודש, יותר גרוע ממי שרוצח בני אדם. עד כדי כך. לפי רבי שמעון בר יוחאי, זה בעיה. אם אדם פוגע בברית הקודש, זה יותר גרוע ממי שרוצח, יבוא בן אדם ויגיד, תשמע, לא צריך לדבר על מי שפוגע בברית בצורה כזאת תקיפה. מה אמרנו בהתחלה? שמי שאומר דבר כזה, מה קרה לו? הקופסה השתמשה לו. בטוח, למה? אם מי שפוגע בברית יותר גרוע ממי שרוצח, איך אתה אומר דבר כזה? איך אתה יכול להגיד דבר כזה? ולכן באו חכמים אמרו, אתה יודע שמי שנכשל בעבירות האלו, מה העונש שלו? העונש שלו קשה ביותר. למה? אומר הרמב״ם, אילו היה דין הערבה כדין פנויה, שמותר לעשות אותה לאישה והיא הייתה אסורה עליו רק מבחינה שאינה אשתו, היו רוב האנשים נכשלים בזנות, איתם תמיד. אדם שבא לשתיש, מה דינו? נו? סקילה, נכון? תלוי. יש סקילה, יש שריפה, יש כל מיני. אדם שבא לערבה, מה הוא חייב? חייב מיטה. אז אם אישה שהיא ערבה עליך, אתה באת עליה ואתה נכשל איתה רק בזנות כמו אישה שהיא בתולה, רווקה, מה היה קורה? כולם היו נכשלים בערבה, שם ירחם. אז למה בעצם אנשים מפחדים, מי שיש לו עדיין אמונה בקדוש ברוך הוא, אומר חס ושלום, לא תקום כזה בישראל אצלי, אני חס ושלום אחטא עם אשת איש, אני אחטא עם גויה, אני אחטא עם האחות, עם הדודה, יש כאלו גם אמרו לי כלב. אמרתי, וואלה, זה לא שמעתי אף פעם. כן, כלב. איזה אחד קשר אליי. תשמע, אני מתבייש להגיד לך, אמרתי לו, דבר, דבר. אני כבר 7 שנים שומע אנשים. הכל, שמעתי. גברים עם גברים, נשים. לא, תשמע, אלא, רק אחרי 30 אמר לי שהוא שכב עם איזה כלב. שם מרחם, מה אני אגיד לכם? טוב, זה עוד לא הסוף. לפי מה שכתוב במדרש, שדור המבול היו חוטים, טווס עם זה, לא יודע מה, בקיצור, זה מה שיהיה לעתיד לבוא שמח. אומר הרמב"ן, מכיוון שביעתן של הערבה נאסרה לחלוטין, והורתנו מזאת הרתעה חזקה ביותר במיטת בית דין וקראת,
אין אפשרות לבוא על אלה. יש ביטחון שלא נתקרב אליהן, והדעת מוסחת מהן. מה הפירוש? תשמעו רבותיי מה אומר הרמב״ם. אומר הרמב״ם הקדוש, אתה יודע למה אנשים שיש להם אמונה בקדוש ברוך הוא מפחדים להיחשל במה? ביסורי עריות? למה? כי התורה אומרת שמי שנכשל בעריות, מה העונש שלו? קראת או מיטת בית דין. אז ברגע שחכמים אומרים מה העונש שמגיע למי שעושה את העבירה הקשה הזאת ביהדות, מה זה גורם ללב שלנו? זה גורם לנו ביטחון והדעת מוסחת מהן לא לעשות את העבירה. כלומר, מה שחכמים באו ואמרו לבן אדם, תדע לך, אם אתה נכשל בכאלו עבירות חמורות, העונש שלך זה חס ושלום מיטה או כרת או מיטת בית דין, זה לא סתם אנחנו אומרים לך את זה. למה? אנחנו רוצים לתת לך כוח לבוא להילחם ביצר הרע. איך אנחנו עושים את זה? מדברים עם היצר הרע בשפה שלו. אז איך בן אדם, רבותיי, יצליח לשמור על הברית אם הוא לא ישמע מה הזוהר הקדוש אומר על מי שמוציא זרע לבטלה, מי שבא על אשת איש, מי שנכשל בעבירות כאלו חמורות? איך בן אדם, רבותיי, יתחיל לחזור בתשובה? ממה? מסיפורים, ממעשיות. 14 שנה אני הולך לסמינר ואף פעם לא ידעתי מה זה פגם הברית. 14 שנה אתה שומע סיפורים, אף פעם לא שמעת שאתה עובר על העבירה הכי קשה ביהדות? לא. מה אנחנו רואים, רבותיי? כשאנחנו לא הולכים בדרך של רבותינו הקדושים, אי אפשר, רבותיי, להתחיל לשמור על יסוד היהדות. אני רוצה לסיים בעצה שנותן לנו נתן האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, עצה נפלאה ביותר למי שרוצה לשמור על ברית הקודש, שמי שיעשה את העצה הזאת, רבותיי, בוודאי ובוודאי יתחיל לשמור על הברית. אדם שלא יעשה את העצה הזאת, הסיכוי קשה מאוד לשמור על הברית. מישהו רוצה לשאול שאלה על מה שדיברנו? לפני שנמשיך, מישהו רוצה? כן, כבודו, מה השם שלך? יפה. הרמב"ן, רבי משה בר נחמני, כותב שאלה נוספת, למה האמונה לא כתובה בתורה? אנחנו יודעים שיש תרי"ג מצוות. בכל התרי"ג מצוות אין בעצם את ה... לא כתוב אמונה. כתוב כל מיני דברים של אמונה, אבל האמונה זה לא אחד מתרי"ג מצוות. למה אומר הרמב"ן? כי האמונה זה בעצם מורה על המצוות. כמו שדוד המלך אומר בתהילים, כל מצוותיך אמונה. איך אדם נקרא שהוא מאמין כאשר הוא מקיים את מה? את המצוות. זאת אומרת, האמונה זה האמא של היהדות. האמונה זה לא עוד חלק מהמצוות, האמונה זה הבסיס לכל המצוות. על פי זה אפשר גם להסביר. הזוהר הקדוש אומר שאיך נקרא הברית? הברית נקרא יסוד. ואיך הוא נקרא עוד? קול. לכן בתפילה מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים, ואתה מושל בקול. מה אנחנו עושים? נותנים צדקה. למה? כבודו יודע למה? אנחנו משפיעים ליסוד. היסוד למי הוא משפיע? למלכות. מי מביא את הפרנסה בעולם? המלכות. לכן זורע צדקות ואתה מושל בכל הכל. מה אתה, ברגע שאתה משפיע לצדיק ליסוד, מה הוא משפיע? מצמיח ישועות, מצמיח למלכות פרנסה, שפע. אדם יש לו שפע גדול מאיפה? מישהו משפיע ליסוד. ברגע שאתה משפיע ליסוד, אתה מקבל את השפע הכי גדול בעולם. ולכן האמא זה האמונה. אז זה לא כתוב, למה? כי זה הקרקע של כל המצוות. הברית, היסוד, מה זה נקרא? האבא. האבא, לא צריך לכתוב את זה בתורה שזה. למה? כי זה כזה חמור וזה כזה דבר חשוב ביותר ביהדות שלנו. לא צריך בכלל לכתוב את זה. זה לפי השכל הבריא. לפי הקבלה, רבנו אריה אומר, בגלל שזה עבירה כזאת קשה, להיות אבון פגם הברית שזרע לבטלה כזה קשה, ידוע לפי הקבלה, ככל שהדבר הוא יותר גדול, הוא יותר נעלם בתורה. ובגלל שזה בעצם הכי גדול, הפגם שלו הכי גדול ביהדות, לכן אומר רבנו הרי בשער הליקוטים, הוא נעלם מהתורה. זה הסיבה בעצם. אבל רבותיי, בוא נגיע לעצה שבעצם רבי שמעון בר יוחאי, השתבח שמו, השאיר לנו לדור האחרון, לכל מי שרוצה לשמור על ברית הקודש, ידע טוב, זה העצה הכי חשובה איך לשמור על הברית. ואני אומר לכם בוודאות, בשם רבי שמעון, מי שלא מקיים את העצה הזאת, אין מציאות שישמור על הברית. אין דבר כזה. למה? כי אי אפשר בדרך אחרת. אנשים אומרים, תשמע, אפשר להיות יהודי מאמין
בלי שמירת הברית. יש דבר כזה, נכון? אדם יכול להיות מאמין. באמונה יש כמה מדרגות. יש אדם מאמין באמונה גבוהה, יש אדם שמאמין באמונה בינונית, יש אדם שהאמונה שלו היא קטנה. כל בן אדם, כל יהודי זה מאמין. אנחנו מאמינים בני מאמינים. אנחנו מאמינים בני מאמינים. ואין לנו על מי להישען, אלא אלא לאבינו, אבינו שבשמיים. רק מה? בן אדם שנופל בפגם הברית, איי איי איי, אז הוא אומר, איי אבא, נפלתי, קשה לי. הוא עושה התבודדות, מדבר עם השם, כואב לו, צר לו. למה נפלתי בפגם הברית? למה נפלתי בעבירה הכי קשה בתורה, ביהדות? אז בן אדם כזה, בוודאי שהוא מאמין. עליו נאמר כי שבע יפול צדיק וקם. אם הוא נפל, איך הוא צדיק? הוא בעל תשובה. לא. ברגע שהוא קם והוא עושה מסירות נפש, הוא אומר, השם, לא רציתי לבול, אבל סמי שלח לי את לילי ואת החברות שלה ונפלתי ובעלתי שם מה קרה שם. בלגן. אז הוא צדיק בעיני השם, כי השם יודע. השם יודע שהוא לא רוצה לפגום בברית. אז בוודאי שבן אדם כזה הוא מאמין. אבל יש אנשים, רבותיי, בחוץ, הערב רב, השם מרחם, שהם אומרים, לא, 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 לא חייב להיות, נו. לא חייב לשמור על הברית בשביל האמונה. אפשר להיות בן אדם מאמין, גם עם פגם הברית, גם עם חטאים, גם השם מרחם. הסוהר הקדוש אומר, שפעם אחת שאלו בן אדם אחד, על אות הברית שרשמו בבשר האדם. מה הפירוש? שאלו בן אדם, מה אתה אומר על הברית? כמו שדיברנו, על הברית שעשית ביום 8 ימים. מה אתה אומר על זה? מה אמר להם? זה לא דבר אמונה. זה לא... לא חייב להיות חזק בברית בשביל להיות מאמין, בשביל להראות שאני מאמין בהקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר הקדוש, בדף נ"ט, שמע זאת רבי יפה הזקן, והסתכל בו. רבי יפה הזקן, זה לא פה כל ה... זה חרת. הוא אומר לו, מה? מה אמרת? הוא אומר לו, לא, תשמע, כבוד הרב, לא שמעתי, מה אמרת? הוא אומר לו, תשמע, הברית שיש בבשר של האדם זה לא מורה על אמונה. אומר הזוהר הקדוש, רבי יפה הזקן הסתכל עליו ועשה אותו גל של עצמות. לא של בשר, עצמות. למה נעשה גל של עצמות? כותב המהרש"א, מתי בן אדם נהיה לו עצמות? כאשר הוא נימה, מה עובר עליו? רימה ותולע. כשהוא מרכיב בקבר. אבל זה מרוב שהקפיד עליו החכם, מתן האלוקי, רבי יפה הזקן, עשה את הגוף שלו מיד עצמות. כלומר, כבר נהיה לו רימה ותולע. במקום נהיה לו רימה ותולע. למה? איך אתה מעיז להגיד דבר כזה? שהברית שלך בבשר הקודש שלך? לא, זה לא אמונה. אפשר להיות שאר הדברים גם כן מאמין. רבי יפה הזקן שמע את זה, הרג אותו. עשה אותו גל של עצמות. כך אומר הזוהר, שרבי שמעון פעם היה בטבריה, עיר הקודש טבריה, וראה אנשים שזורקים חצים בכדי החרס. מה הפירוש? אומרים המקובלים, הוא ראה שהם מוציאים זרע לבטלה בפרסיה, לעיני כולם, על חוף הים שם, בכנרת. אמר רבי שמעון, למה הם עושים את זה האנשים האלו? מלא, יש לך יצר רע, אתה עושה את זה בסתר. לא שזה מותר, אבל ככה לעשות בפרסיה, נתן בהם עיניו והשליך אותם לתוך הים. זרק אותם במים, רבי שמעון בר יוחאי. איך אתה יכול לעשות דבר כזה בפרסיה, לפגום בברית? השם ירחם, רבותיי. יש פה, השם ירחם בעולם, אבל פה גם בארץ שלנו. אנשים חוטים בפרסיה, במועדונים, לעיני הכל. בר מינן. דברים שלא נשמעו מיום בריאת העולם. דור המבול, דור הפלגה, זה פה, רבותיי, השתקפות שלנו. בוא נגיע להצעה ונסיים את השיעור בעזרת השם. איך אדם יכול לשמור על הברית הקודש? מי ששומע להצעה הזאת שרבי שמעון בר יוחאי, מובטח לו שיש לו סיכוי לשמור על הברית. אבל אם אדם לא ילך בדרך הזאת של רבי שמעון בר יוחאי, הוא ימשיך לשמוע סיפורים ומעשיות ובסוף השם ירחם. הוא יצטרך את הדין וחשבון על כל מה שהוא פגם בברית. הזוהר אומר כזה דבר. כתוב בפסוק, זבולון לחוף ימים משכון, והוא לחוף אוניות וירקתו על צידון. כמו שכתוב, חגור חרבך על ירך, גיבור אותך ועד עריך. שואל הזוהר הקדוש, אם אדם לוקח חרב והוא שם אותו על הירך, מה כתוב בפסוק? אותך ועד עריך.
מה זה הוד והדר? כבוד. אדם שיש לו בעצם חרב על הירך, מה הוא נקרא? גיבור. שואל הזוהר הקדוש, אם אדם יש לו חרב על הירך, זה נקרא באדם גיבור? הרי כתוב, טוב מושל ברוחו מלוקי עד עיר שלמה. אדם שמושל בתאוות שלו, ביצרים שלו, בכל הדברים הרעים שיש בו, שהוא מושל בהם, זה יותר חזק מבאדם שלוקי עד עיר שלמה. כך אומר שלמה המלך. אז מי ששם חרב על הירך, זה נקרא גיבור, זה הוד והדר. אומר הזוהר הקדוש, אדם שלוחם מלחמתה של תורה, שמקיים את מה שהוא לומד בתורה, זה גיבור. אז איך הפסוק אומר שמי ששם חרב על הירך, זה נקרא גיבור. אדם שיש לו ירך על הגי, על החרב על הירך, אותך ועדריך. איזה שבח זה? אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך בא להגיד בתהילים דבר אחר לגמרי. אומר הזוהר הקדוש, עיקר עוד ברית קודש, נתן הקדוש ברוך הוא ורשם אותו בבני האדם כדי שישמרו אותו ולא יפגמו את הרושם של המלך. עיקר הסיבה שיהודי עושה ברית מילה, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא שם לך בברית שם שדי. למה הוא שם לך שם שדי בברית? כדי שלא תחלל אותו, שלא תפגום בברית הקודש. למה? דבר החמור ביותר שהגמרא אומרת בירובין, העתיד לבוא אברהם אבינו יושב בפתחה של גיהנום, כל מי שעשה ברית מילה, אברהם הוציא אותו מאיפה? מגיהנום לאן? לגן עדן, חוץ מבן אדם אחד. מי זה אומרת הגמרא? מי שבא על הגויה ולא עשה תשובה, אברהם אבינו לא מזהה אותו שהוא יהודי. מה לא מזהה אותו? מה, אברהם אבינו היה עושה חסד, מגייר גרים, אברהם אבינו היה עושה מצוות, מעשים טובים, חסדים, שוחט פרות בשביל לשים לשון עם חרדל. היה שוחט פרה שלמה כדי לעשות הכנסת אורחים. אברהם אבינו לא מכיר בן אדם ששכב עם גויה, הוא לא מכיר שהוא יהודי. איך ייתכן דבר כזה? אלא מה? אומר רבנו ארי, בגוף האדם יש שם שדי. איך? אם האדם מרים שתי ידיים, איזה עוד זה? ככה? שין, הקו שלך ועוד שתי ידיים שין. אם אדם הוריד יד אחת, בסוד ויסר ארון את כפיו, מה זה? דלת. הכתף שיוצאת, נכון? מה זה נקרא? דלת. איפה היוד? ביום הברית מילה אומר רבנו ארי שחותכים את האורלה, פורים את האורלה, מה יוצאת? האתרה. מי זה האתרה הזאת? יוד. היוד, אומר רבנו ארי, זה שם המלך. שם של הקדוש ברוך הוא נמצא בברית שלך. מה קורה שבן אדם חס ושלום שוכב עם גויה? מה היא לוקחת לו? את מה? היוד. מה נשאר לו? בר מינן. שין דלת. שם הרחם. אברהם אבינו לא מכיר אותו. מי זה זה? לך לך, שמאלה. מה לך לך? מה? שמאלה, פנה, קדימה צעד. לא מכיר אותו. רבותיי, זה גמרא. אומר הזוהר הקדוש, מי שפוגם את ברית הקודש, עומד לנגדו חרב נוקמת נקם ברית, לנקום נקמת ברית קודש שנרשם בו והוא פגם אותו. מה הפירוש? חגור חרבך על ירך גיבור. יש לך בברית שלך שם המלך. אתה רוצה לשמור את הברית? אתה רוצה לא לפגום בברית? היצר הרע משגע לך את המוח כל היום לפגום בברית בעיניים? אתה רוצה לשמור? אתה יודע מה צריך לעשות? מי שרוצה לשמור ברית קודש, הנה, הוא לא אומר פה סיפורים ומעשיות, אומר לך מה לעשות, תכלס. אתה רוצה לשמור ברית קודש? הנה, תשמעו מה אומר רבי שמעון. מי שרוצה לשמור ברית קודש, יתעזר ויתקן עצמו ויישם כנגדו שהיצר הרע יתקיף אותו. סמי ולילי, כל החברים באים לתקיף אותך, רוצים שתפגום עכשיו בברית. שתשחית זרה לבטלה, שתשכב עם נידה, עם אשת איש, השם ירחם, כל אחד והיצר הרע שלו. מה תעשה באותו רגע? ישים את החרב הזו, הנמצאת על הירך, להיפרה ממי שפוגם מקום המקונה ירך. מה הפירוש? לפני שיעקב אבינו נפטר מן העולם, למי הוא קרא? ליוסף, נכון? מה הוא אמר לו? שים נידך תחת ירחי וישבעה לי. מה תשבעה לי? תשבעה לי שאתה תקבור אותי איפה? בארץ ישראל. מה זה שים נידך תחת ירחי? כותב רש"י הקדוש, איפה הוא נשבע לו? בברית קודש. כמו שאברהם אבינו השביע את אליעזר עבד אברהם. הירך זה מקום שקרוב לברית. לכן שים נידך תחת ירחי וישבעה לי. מה הפירוש? אומר רש"י מלמד שהשביע אותו בברית הקודש. למה? כי שם שדי נמצא בברית הקודש של האדם היהודי. אז מה זה ירך? ירך זה ברית, זה מקום שקרוב לברית. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי שרוצה לשמור את ברית הקודש, יצר הרע בלהתקיף אותו, מה יעשה?
חגור חרבך, איך כתוב בפסוק? חגור חרבך על מה? על ירך. שים את החרב על הירך שלך. איזה חרב? מה, נתפוס חרב, נשים על הירך? לא. תגיד ליצר הרע, יש חרב נוקמת, נקם ברית. כל מי שפוגם בברית הקודש, יבוא היום שלו שהיצר הרע, מה יעשה? ישלח את החרב נוקמת, נקם ברית, והיא תתנקם בו. תעשה לו צרות, עניות, תאונות דרכים, מחלות, בלגנים. יש חרב שממונעת על מי שפוגם בברית הקודש. אז אומר הזוהר הקדוש, כל מי שרוצה לשמור ברית קודש, יזכיר ליצר הרע שלו. תגיד לי, אתה רוצה להרוג אותי? אתה משוגע? אני אפגום בברית, אחרי זה אני צריך לעבוד, ואז מה יקרה? תאונת דרכים, כל הפרנסה שלי הלכה. נדבר עם היצר הרע בשפה שלו. וזהו, אומר הזוהר, חגור חרבך על ירך גיבור. גיבור שמנצח את יצר הרע, זה אותך ועד עריך. מה הפירוש? אדם שרוצה לשמור על ברית הקודש, אומר הזוהר הקדוש, חייב לדבר עם היצר הרע בשפה שלו. אין פה משחקים. חגור חרבך על ירך. אדם שפוגם בברית הקודש, כל הצרות והיסורים באים עליו. אז מי שיצר הרע בא להפגים אותו, להחתיא אותו בפגם הברית, מה יעשה? מי שיש לו שכל והוא רוצה לדאוג לעצמו, יחשוב. יגיד, רגע, רגע, אם אני אפגום בברית, מה יקרה? אדם שפוגם בברית הקודש, השם ירחם. חייב מיטה. אדם שפוגם בברית הקודש, פרנסה קשה עליו. העניות רודפת אותו. הזוהר אומר שמי שפוגם בברית הקודש, העניות רודפת אותו. מי רודף אחרי מישהו? מישהו שרוצה להרוג מישהו. הבן אדם רץ, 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 כל היום לעשות פרנסה. אתה רואה מאחורה העניות. הלו, הלו, בוא, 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 לך אחורה. מה, לך אחורה? אני עובד על זה כבר שנה. לך, רברס, לך אחורה. דבר עם היצר הרע בשפה שלו. תגיד לי, מה אתה נורמלי? מה נפגום? בשביל שיהיה לי חיים קשים, פרנסה קשה, שלום בית, זיווג. מה, כל הצרות, חיים שלי, מאיפה בא? מפגם הברית. למה נפגום בברית הקודש? ואז שאדם ידבר עם היצר הרע בשפה שלו, רבותיי, אז יצר הרע ישתחרר ממנו. אבל אם האדם לא ידבר עם היצר הרע בשפה שלו, יספר לו סיפורים, אז הוא יעשה לו סיפורים של סינדרלה ושבעת הגמדים, והוא יסובב אותו כל החיים, ואז השם ירחם, מה יקרה לו? הוא יפגום בברית כל החיים שלו. זה, רבותיי, השם ירחם. המצב בדור שלנו, הסיכום של הדברים, מה שאנחנו מבינים מפה, שאנשים אומרים לא לדבר על כל מה שקשור לשמירת הברית, לא לדבר על חומרת גם הברית, זה דבר שזה שיבוש הדעת, שיבוש המוחין, וכמו שאמרנו, כמשל הרוצח, שאין בן אדם שיבוא ויגיד שמי שרוצח בן אדם נקל עליו, כך רבותיי למי שמאמין ביהדות, שמי שפוגע בברית יותר גורם ממי שרוצח, בוודאי שאין מה להקל פה. אז בן אדם נופל, זה עוד סיפור עכשיו, אי אפשר לדבר בשיעור אחד על 40-50 שיעורים. יש פה בעזרת השם שלוש דיסקים, כל אחד יקבל, יש שם 40 הרצאות על שמירת הברית. אבל דבר אחד צריך לדעת, שאי אפשר לנצח את היצר הרע במגעם הברית, לא לפגום בברית, בלתי כל החומרות שהזוהר הקדוש אומר שמגיעים למי שפוגם בברית. אין דרך אחרת. אתה רוצה לשמור על הברית? דבר עם היצר הרע בשפה שלו. איך תדבר איתו? יש לכם פה את הדיסקים, יש לכם פה את הספר, כל בן אדם יכול לצאת למלחמה ולנצח את היצר הרע. עכשיו מישהו פה שאל בצד שמאל, מי שאל איך מתקנים? עידן יהודה. עידן הצדיק מגיע לו כפיים על השיעור הזה, זכות גדולה ביותר. אז זה העצה הנפלאה ביותר, וחשוב לדעת, הרבה אנשים שכבר חזרו בתשובה, וכבר לא פוגמים בברית, יש להם עדיין את התסביך הזה. מה התסביך? שהם נופלים בברית. לכאורה, אם אני כבר חזרתי בתשובה, נכון? למה יצר הרע של מחשבות של ניוף תוקפות אותי? למה יצר הרע מפיל אותי במחשבות? למה יצר הרע גורם לי ליפול בפגם הברית? הרי כבר חזרתי בתשובה. אנשים כל היום מתקשרים אליי ושואלים, מה? בדיוק. אנשים כל היום, אני אגיד לכם מה קורה, אנשים כל היום מתקשרים, אני כבר לא אוכל לענות לטלפונים. כל היום מתקשרים, הודעות, אימיילים. מה? כן, זה מלחמה. אז יש בעיה, אנשים לא קולטים. כנראה הקליטה או וויפיי, לא יודע מה. קצת לא רחוקה, או לא יודע מה, צריך להקריב את המכשיר, אני לא יודע מה קורה. אני אמרתי את זה כבר בהרצאה בחדרה, ואנשים לא מבינים את זה. יש בעיה. כשאדם מוציא זרע לבטלה, הוא מוריד נשמות מהנקבה העליונה, אוקיי? בפן הרוחני, אתה מדבר, מי זה מדבר? הנשמה שלך. שלושה שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, האבא והאימא. האבא והאימא נותנים את החלק הגשמי. מי נותן את הנשמה? הקדוש ברוך הוא, בורא עולם. כשאתה מוציא זרע לבטלה, אתה מושך נשמות מלמעלה. התהליך הוא כזה, תשמעו טוב. כשנשמות יורדים מהנקבה העליונה, באים כל הסיטרא אחרא, כתוב בכתבי הארי את השמות של נשות השטן, שהם באים ו...
יונקים את הקדושה מהנשמה שהוצאת בזרע לבטלה. אז מה הם עושים? הנשמה הזאת במקום להיכנס בנקבה, באשתך, במצווה, ביתר, אין לה איפה ללכת. לאישה לא נכנסה, למעלה לא חוזרת. איפה היא תלויה? באוויר, בין השמיים לבין הארץ. תכף. היא תלויה בין השמיים לבין הארץ. מי באים עליה? כל הקליפות יונקים את הקדושה של הנשמה הזאת. מה קורה? הנשמה הזאת היא בצער גדול. למה? למה ככה הורדת אותי למטה? למה ככה השארת אותי תלויה בין השמיים לבין הארץ? מה עושה את הנשמה? הוא חזר בתשובה, תעזבי אותו. מה זה חזר בתשובה? ומה הייתי? מה, השאיר אותי ככה עם הסתרה אחרה? מה היא עושה? היא באה אליו, עושה לו מחשבות רעות, נכנסת בו רוח, כמו שהגמרא אומרת. אמר רבי שמעון בן לקיש, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנסה ברוח, שטות. מי זה הרוח הזאת? של הזרע והבטלה שהוא חטא? הם אומרים לו, בוא תרגיש מה אנחנו מרגישים עכשיו. תראה, השארת אותנו בין השמיים לבין הארץ, בתומה, בסדרה אחרה. זה דברים רוחניים, מי שמאמין, אין ספקות בדבר. אז הנשמות האלו שהוא פגם בברית, מה הם עושים? נכנסים בבן אדם ומכילים אותו בפגם הברית. למה? כדי שירגיש את הצער שהם מרגישים שהוא פגם בברית. אז מתי בעצם אדם מתחיל להתנקות? אומר רבי אמרת בתארת הקודש, כשבן אדם מרגיש שהיצרה התנתק ממנו, כמובן שהיצרה עובד 24 שעות, כן? אבל כשבן אדם מרגיש שהקדושה שלו חזקה, שכבר התאווה הזאת מגומדת, קטנה אצלו, סימן שבאמת הוא עשה תשובה אמיתית. איך עושים את זה רבותיי? מחזירים את כל הנשמות למעלה בחזרה. כל זמן שהאדם לא מחזיר את הנשמות שהוא פגם בברית הקודש, לפני שהוא חזר בתשובה, או שהוא רוצה לחזור בתשובה בנושא הזה, הנשמות האלו רבותיי עושים לו מכשול לחזור בתשובה. איך עושים תיקון הברית? עכשיו אנחנו נסביר לכם את זה בעזרת השם. איך עושים תיקון הברית? קודם כל, ידוע שרבנו ארי כותב על ימי השובבים, תיקון למוציא שכבת זרע לבטלה, כמה יום צריך להתענות? מי יודע? 84 יום. אדם שחטא בזרע לבטלה עושה 84 יום תעניות מהבוקר עד הערב. אדם שבא על אישה נידה, כמה תעניות? 59 יום. אדם שבא על אישה נשואה, כמה זמן? 325 יום רצוף מהבוקר עד הערב לא לאכול. על פעם אחת. כן. בקיצור, אחרי שנה אתה מחפש אותו, איפה הוא? נעלם. אדם שבא לזכר כמה תעניות? 233 תעניות. אדם שבא לגויה אומר המערכו, לא קיבלתי ממוריזה על מספר התעניות. אין אפילו תעניות לבדות את זה. קיבלתי ממנו שחוזר בגיגול של כלב אם לא עושה תשובה. אז אם עכשיו הבן אדם יתחיל לעשות את התעניות על כל מה שהוא פגם בברית, הוא ייעלם אחרי שבוע, השבוע. אנחנו בצום כיפור רצים לקפוצ'ינו, צ'צ'צ'ינו, רצים לעוגות, רצים, מי יכול לצום שבוע? איפה אנחנו ואיפה התעניות? מה זה קשור אלינו בכלל? זה לא שייך אלינו. אדם שמתענה ובמקום ללמוד תורה הוא מתענה וקשה לו ללמוד תורה, אומר בעל התנא, זה חוטא, זה עושה עבירה. גם מתענה גם עושה עבירה. למה? תלמד תורה יותר טוב. מה אתה עושה תעניות? אתה לא יכול להתענות. מי שהיה עושה תעניות בזמן הגמרא, אומר בעל התנא, זה אנשים חזקים. אנשים שיכולים גם להתענות וגם, כמו בבא סאלי, עליו השלום. בבא סאלי, אתה רואה אותו יושב, לא אוכל שבוע, עם הזוהר הקדוש, עם התמונה, לא מת, או בעננים. אתה לא תאכל שבוע, נראה אותך בבית חולים שם פה בבאר שבע, בסורוקה, נבוא לבקר אותך. איפה לא תאכל שבוע? זה אנשים קדושים שזיקחו את החומר, כל אחד יכול להגיע לזה, וזה בבא סאלי, ואנחנו במקום שלנו, כל אחד איפה שהוא. אז איך אדם רבותיי יכול לתקן את ברית הקודש? אומר בעל התניא, חטא אך בצדקה פירוק. מה פירוש? צריך לעשות פדיון לכל מה שאדם חטא בפגם הברית, ומה לעשות? תשובת המשקל. מה זה תשובת המשקל? לזכות הרבים שלא יפגמו בברית. למה? זה נקרא לתקן את שורשה במקום עליון. כל אחד שמפסיק לפגום בברית הקודש, בזכותך, הבאת לו ספר, הבאת לו דיסק, 15 יום, 20 יום, 30 יום, כל אחד כזה, אתה מרים נשמה למעלה בחזרה לנקבה העליונה. יהודים יקרים, דיסק זה מופץ על ידי ארגון שומרי ברית קודש, שמפיץ דיסקים וספרים לאלפים ורבבות בארץ ובעולם, בנושא של שמירת הברית ואיסור גויה. במידה ואינך מעוניין להיות שותף ולקחת חלק לזיכוי רבים בתיקון הברית של פגם היסוד ואיסור גויה, אינך מוזמן להפיץ דיסק זה לשמיעה או לזכות את הרבים בספרי הארגון למטרה זו, ובכך יחופר לך אבון של פגם הברית, מידה כנגד מידה.
הנכם מוזמנים לבקר באתר האינטרנט של הארגון בכתובת שומרי ברית.com. תזכו למצוות ואשריכם ואשרי חלקכם לחיי העולם הבא.